פילח תפילין. אני כל הזמן מקבלת למייל ומסתכלת באינטרנט על סרטים כאלה של כל היועצים המגניבים האלה שמראים לך איך לקדם את העסק ואיך לפתח אותו ואיך לעשות וידאוים מגניבים ואיך הם הגיעו להצלחה שלהם. אז רציתי לעשות לכם סרט על איך באמת נראים החיים של העצמאי. אז זה כמעט תמיד מתחיל מלא נעים לי. לא נעים לי לשווק, לא נעים לי לשלוח לאנשים בפייסבוק את העסק החדש. לא באמת נעים לי להתקשר לאנשים שאני לא מכיר. לא ממש נעים לי להיפגש עם לקוחות עכשיו שאני לא מכיר. לא ממש נעים לי לשווק את עצמי. מה אני אשלח עכשיו לקבוצת וואטסאפ? זה לא נעים. כמובן שזה מתקשר לכל מה שקשור בשיווק, כן? כן, אני יודעת שזה יכול לעזור שאני אלך למפגשים האלה של העצמאים, אבל מה אני אלך לשם? כאילו מה אני אשב שם ויציג את עצמי? נפגוש שם, בכלל לא, בטח לא יצא מזה שום דבר. מה, אני אפרסם את הטלפון שלי באתר, התקשרו אליי אנשים שאני לא מכירה? וזה ממשיך בהגדרת העסק, שלא תמיד נראית בדיוק כמו שהם מדברים שם בווידאוים שלהם. כן, נראה לי שיש לי רעיון ממש טוב לעסק, נראה לי שאני הולכת להיות אנימטורית, וגם יכול להיות שאני אהיה ספרית, ויכול להיות שאני אעשה גם אירועים לבר מצוות, ואני אעשה קורסים, ואני אעשה סדנאות, ויכול להיות שאני אעשה גם אלבומים כאלה, וכלי קרמיקה, צלחות, כוסות. אין לי שום הגדרת עסק, אין לי באמת הגדרת עסק, אין לי שום רעיון, שום דבר לא מתקדם לי בעסק. גם הרעיון הזה שהיה לי, לא נראה לי שהוא באמת שווה משהו. מצאתי איזה כמה דברים שאני לא באמת יכולה להתחיל לעשות את זה, וגם כבר לא בא לי ממש. אולי אני אחשוב על איזה רעיון אחר. וואי, אולי אני אעשה כזה כלי קרמיקה, ואני אשב כל היום ואני אקדר ואני אעשה, ואז אחרי זה אני אמכור את זה באצי, ואני אמכור... רגע, אבל איפה אני אמכור את זה? מה, אני אצטרך להתחיל לשווק את עצמי בכל הירידים האלה, ואז לשלוח לאנשים, ולדאוג שאנשים יבואו, ולעשות שיווק. וכמובן שתמיד אחרי היום של ההתלהבות, בא היום הזה של כלום לא הולך לי. זה יום בס. לא באמת לא הולך לי. שום דבר, אין לי עסק, אין לי כלום. אני לא מרוויחה כסף. בנוסף לזה, במיוחד אצל בנות, תמיד יש שיקולים של משפחה. אפשר גם לקרוא לזה תירוצים. מה לעשות? נו, בדיוק הגיע ראש השנה, ואחרי זה הגיע פסח. ואז נהיה חופש של 3 שבועות, ואז הילדה הייתה חולה. ועכשיו בתקופה הזאת אני בדיוק רוצה להיכנס להיריון, ואני רוצה להיכנס לטיפולי פוריות, או אני רוצה לאמץ ילד, ואז זה בלתי אפשרי. יש לי ילד קטן בבית, ויש לי ילד גדול בבית, וכבר לא עבדתי כמה שנים, אז בגלל זה נראה לי שאני לא ממש אתחיל לקדם את העסק עכשיו. נראה לי שאני אחכה עם זה קצת עד שזה באמת יהיה מתאים. והכל יושב על הדפיקויות הבסיסיות שלנו, שבאנו איתה מהבית. נראה לי שזה פשוט לא מתאים לאופי שלי להיות עצמאית. מה, אומרים שעצמאים חייבים להיות אנשים לא ביישנים, וגם ככה יש לי כל מיני פחדים, ואני ביישנית מדי, ואין לי מרפקים, ואין לי ביטחון עצמי, ומה פתאום שאני אפרסם, מה פתאום שאני אוכל לעשות את זה, ואם זה לא יצליח, איך אני אעמוד בזה? זה יהיה הפדיחה הכי גדולה בעולם. אולי אני מבטל את הכל, אולי אני מוותרת על כל העניין הזה. אולי בכלל אני עדיין לא מקצועית מדי מספיק בתחום הזה. ואולי לאנשים לבוא אליהם, יכולים לבוא לאנשים אחרים שיש להם הרבה יותר ניסיון, וראיתי אנשים אחרים באינטרנט שעושים דברים כמוני ועושים את זה הרבה יותר טוב ממני, ואולי אני לא יודע כלום, ואיך אני אעמוד בעבודה הזאת, ואולי זה ממש גדול עליי, ואולי יש שם עוד מלא פינות שאני לא יודע איך לסגור. הצילו, למה נכנסתי? הצילו.
בכל מקרה רציתי להגיד לכם אל תתייאשו, כולם ככה, מה נראה לכם? שכל העצמאים זה אנשים עם ביטחון עצמי, שכל היום יושבים בבית והכל מצליח להם, וכל היום רואים את הוידאוים האלה ועושים לעצמם אתר, ועושים לעצמם הגדרת עסק, ועושים לעצמם פייסבוק, ועושים להם שיווק, ועושים להם רשימת לקוחות, ועושים להם זה, והכל מצליח להם, והכל מגניב, ותוך שנייה מצליח להם העסק ומקבלים 1,000,000 לייקים. יאללה, כל הביישנים, כי יש מלא ביישנים עצמאיים, ונצליח בסוף. בהצלחה. ונעבור להגדרת העסק. נכון, הם תמיד אומרים שאתה חייב לדעת להגדיר את העסק שלך באיזה 20 שניות. אז כמובן שכל פעם ששואלים אותי מה אני עושה, אין לי מושג מה לענות, ואין לי מושג איך להגדיר את זה. אז קוראים לי לילך תפילין, אני מעצבת, ועסקתי באנימציה, ואני גם מדריכה במוזיאון העיצוב. יש לי תואר בעיצוב ובהוראה, ואני התחלתי להעביר סדנאות רישום ממש מגניבות, סדנאות לרשום כמו ילדים, סדנאות ציור ורישום. אז אין לי ממש הגדרה עדיין לעסק, והעסק שלי לא כזה מתוכנן עדיין, אבל וואלה, תבואו, תהנו, ואני מבטיחה לכם שמתישהו יהיה לי אתר, ומתישהו אני אכתוב על הסדנאות. אז נתראה.